ברוסיה הלבנה לארץ ישראל שקומה והשזופה ניקת הגפיים שלכם ואני אכל הרבה הרבה בהצלחה בארץ החדשה ובקר וקר ולינה אתה שומע? אתה אפשר להגיע לכיוון מה אתה אומר? אתה נקים את המרכז חולה, אתה יורד לנבשנה. זה כמו תבלין, אתם יודעים, אם שמים יותר מדי תבלין, אז אוכל לא יוצא טוב. אז זה לא דבר עם המנומר, לא להגזים. זה יכול להיות מאוד מאוד מוכרתי, וזה יכול להיות מאוד מאוד זאת. אז לא להגזים עם זה, זה כולל חצאית שחורה, חלק העליון מנומר, זה נראה מאוד טוב. אם להגזים, זה לא יוצא טוב. ואנחנו עם הסמנות, סמנות יפהפיות, סמנות של שום כזור, אלה מבקדות, אנחנו עם רידה. אז אתה, ברגע אתה מגיע לתחנת דלק פס, תתקזר אליו. תרשו לי להציג לכם את רידה כבודת הרבותיי, שנת 2006, תחנות קריית מלכת היופי של ישראל, גבר הגפיים שלכם לסגנית מלכת יופי, נערת ישראל, זו שהוצגה אותנו. בין 40 נשים הכי הכי יפות בעולם בתחרות מיס עולם בבייג'ין, אנחנו בריטה לוקי.